שלום וברכה. לאחרונה אנחנו עדים לאיזו תופעה מדאיגה מאוד של אתרי אינטרנט אשר נשלטים על ידי גופים דתיים מיסיונרים, מיסיונרים לא נוצרים אלא מיסיונרים רבניים פרושים, תלמודיים. ונתקלתי באחד האתרים האלה בשם רציו. רציו זה קיצור של רציונליזם, כביכול היגיון. אבל האתר הזה הוא הכל חוץ מאשר רציונליזם. הוא אתר דתי, מיסיונרי, תועמלני, בצורה מזוויעה. שתל בערוץ שלי כישורים על מנת שאנשים יקלידו ויגיעו לאתר שלהם, ובאתר שלהם הציגו אותי בצורה מעליבה, בצורה ביזיונית של ליצן, אדם תימהוני, אדם בור, אדם בקיצור הזוי. הגבתי להם, ואז הסתבר לי כאשר נכנסתי לאתר שלהם כי מדובר באתר משופע בכסף רב, אתר שיש שם צוות שמקבל משכורת על מנת כמו בפינצטה לתור אחר כל מה שמתרחש באינטרנט, וכל מי שכופר בתורה אז להתנפל עליו כאילו לכפור בתורה זו עבירה במדינת ישראל. והם טועים בגדול. עדיין במדינת ישראל, שהיא עדיין לא מדינת הלכה או מדינה תיאוקרטית, מותר להטיל ביקורת, מה שנקרא ביקורת המקרא, מותר להטיל ביקורת על היהדות, על התורה, על המקרא, על התלמוד, זו לא עבירה. אפשר גם לגדף ולחרף את האל המזורגג שלהם, כי האל הוא לא ישות משפטית, הוא המצאה של ההוזים האלה, המיסיונרים האלה. אולם לגדף ולחרף אדם זה נופל בתוך המסגרת של העבירות על החוק במדינת ישראל, אסור לעשות את זה. אבל לגדף ולחרף את האל, אין שום איסור. רק במדינות המוסלמיות, מי שמגדף את אללה, אז חייב מיתה. ואותם המיסיונרים, הג'יהאדיסטים, היהודים, ממש כחיקוי של המוסלמים, ואולי לא כחיקוי, אלא כמקור, הם רוצים להכניס בחוקים הישראלים עבירה חדשה שאסור לכפור בתורה. אסור לעשות ביקורת על היהדות. לאחר שהציגו אותי בצורה בזויה ומעליבה, כמובן רמזתי להם שהם יקבלו תביעה להוצאת דיבה ולשון הרע. אז הם הזדרזו להחליף את התמונה. אבל אני שומר עליה, ובבוא העת כנראה שאנחנו נדיין איתם בבית המשפט. כי אני חושב שגופים האלה, מיסיונרים ותועמלנים, הם מתחילים עד עד לקבל תאוצה
ולהפוך לאלימים, לא רק מילולית. היא עוד מעט משהו מעבר למילולי. רדיפה, כבוד, אלשנה, נסירה, ואפילו כשיהיה להם השלטון, פסק דין מוות. הרי הם ההשראה לג'יהאדיסטים מוסלמים, ואצל המוסלמים כפירה זה עבירה שבצידה פסק דין מוות. הרי בקוראן כתוב קטילו אל כפירון, קטלו את הכופרים, וכך גם בתלמוד, כך גם באותה קט הפרושית הסוטה, ככה זה כתוב, ככה הם רוצים, ככה הם מתכוונים כאשר יהיה להם שלטון. אז היה לנו דין ודברים ארוך עם מאמרים ארוכים, הרי הם מנצלים את אוניברסיטת בר אילן הדתית על מנת לגייס חוקרים למיניהם, המשולמים על ידם. ואז התברר לי שהגוף, גוף הגג, מעל לאתר הזה רציו, זה גוף שנקרא ערכים. אותו גוף מיסיונרי שמארגן סמינריון להחזרה בתשובה, מנצל את המצוקה של נשים גרושות, של אנשים עם מצוקה כספית, מזמין אותם לבתי מלון חינם, אין כסף, ארוחות, מטפלים בהם ומביאים מטיפים, מטיפים. הם אפילו לא בוחלים בציטוטים שלהם, אלא להביא מטיפים אבנגליסטים. הרי זה אותה מאפיה המונותאיסטית. גם לא מונותאיסטים מוסלמים, הם מצטטים לפעמים קאדי מוסלמי. המאפיה המונותאיסטית שרוצה להשליט את עצמה על עמנו ועל ארצנו. אנשים אלה, הנאמנות שלהם הבלעדית נתונה אך ורק לקט הדתית שלהם, להלכות שלהם. אל תטעו, כאשר הם מדברים איתכם על אהבת ארץ ישראל, זה בלוף. על אהבת עם ישראל, זה בלוף. שקר וכזב, ילקוט הכזבים. אצלם זו אהבה התלויה בדבר. מהו הדבר? קיום הדת והלכה. ואם עברי אינו מקיים את הדת ואת ההלכה, אז מבחינתם מותר להם לשתף פעולה עם הנוכרי, עם האויין, עם האויב, נגד האח העברי שאינו שותף לאמונתם הדתית, הכיתתית. הם לא אוהבים את עם ישראל, הם לא אוהבים את ארץ העברים, הם לא אוהבים את העם העברי, הם אך ורק מאוהבים בקט הרבנית פרושית תלמודית הסוטה שלהם. במדינה מתוקנת, מדינה דמוקרטית, אתרים מיסיונרים האלה לא היו יכולים להתקיים. מדינת ישראל נכנעה לחבורה הזאת של ג'יהאדיסטים. בכל מדינה מתוקנת, מיסיונריות דתית אסורה אמורה הייתה להיות. ומי שעוסק במיסיונריות ובתועמלנות, מקומו בבית המשפט ולאחר מכן בכלא,
יחד עם הג'יהאדיסטים המוסלמים. לפיכך, אני רוצה לפנות אליכם, לכל מי שתומך בחירות בדרור העברי, במדינת ישראל חופשית, בה יהיה הפרדה מוחלטת בין דת למדינה. אני פונה אליכם, לבל תתפתו להצביע עבור מפלגה דתית, גם אם היא מתיימרת להיות כביכול לאומנית בעד ארץ ישראל הגדולה, שקר וכזב, בנדון הם יותר גרועים מהשמאלנים, הם ימכרו את העם בנזיד עדשים לאויב המוסלמי ערביסטי בשם המונותאיזם. אל תתפתו לבחור עבור מפלגה כזאת, אך ורק למפלגה אשר תצעיר בריש גלי שהיא בעד הפרדה של דת ומדינה, הפרדה בין בית הכנסת למדינת ישראל, הפרדה בין כל דת למדינת ישראל. אם לא נדאג לכך, נמצא את עצמנו מחר במדינה כמו שדעש רצה לבנות, והוא עדיין רוצה להקים. הכת הדתית רבנית פרושית תלמודית היא האויבת הגדולה ביותר לעם העברי, לארץ העברים ולמדינת ישראל. אם תהיה מדינת הלכה, אז הלכה עלינו המדינה. זכרו זאת. אני רוצה לסיים רק בציטוט אחד מהאתר שלהם, על מנת להמחיש עד כמה הם יהיו מוכנים לכל, על מנת לגרום לכך שמדינת ישראל תהיה מדינת הלכה בכוח, אם צריך. תראו איך האתר הזה פונה לקוראיו, אל הגולשים היקרים, במידה ונתקלתם בחוקרים עצמאים או לא עצמאים שמטיפים לכפירה, נא שלחו אלינו לינק ונשמח להתייחס, כלומר לטפל בהם. כלומר מבחינתם להטיף לכפירה זו עבירה דתית, עבירה הלכתית, עבירה פלילית. צריך לרדוף מי שמטיף לכפירה, ללעוג עליו, לדכא אותו, ללחוץ, לאיים, להטיל עליו אימה עד שהוא ייכנע. אבל להטיף לדת? לא, זה מותר, זו מצווה. היזהרו מהם. תחת צמר הכבשים יש שם זאבים ונחשים צפעונים. שלום ונשתמע.